לבת שפע היקרה שלנו, מלכת הרוח והלב. תראו אותה כמה שהיא יפה, צעירה, ועכשיו היא משתבחת עם הזמן. תמיד מבקשת עבור כולנו. יפה שלנו, אנחנו כל כך אוהבות אותך. אינדיאנית. שתמיד תזרח לך השמש, אמן. ביומך הגדול, אנו, כל בנות קבוצת האיכותיות, עוצרות רגע מהחיים כדי לומר לך תודה. לחבק אותך במילים, להאיר לך באהבה, את האור שאת זורעת בכולנו. את אישה שהיא שפע, לא רק בשם, אלא גם בנשמה. שפע של טוב, שפע של הקשבה, שפע של נתינה ושפע של אהבה, אמיתית, נדיבה ועמוקה. תמיד את שם, ברגעים של התרגשות, וגם כשקשה. מקשיבה, מכילה, תומכת, בלי שיפוט, בלי תנאים. האור שבחושך והאמת שבשקט. את השראה. בדרך החיים שבחרת, ברוח, בטיפול, בחיבוק לעולם, ביכולת שלך לגעת באנשים ולרפא גם מבלי לגעת פיזית. באמונה שלך שהכל אפשרי כשפועלים מהלב. אנחנו, כל האיכותיות, גאות לקרוא לך חברה. את מודל לחיקוי, אחות ללב, ויודעות כמה זכינו בך. אנחנו מאחלות לך שפע של שמחה, שפע של חלומות שמתגשמים, ושפע של אהבה, בדיוק כמו שאת יודעת לתת. יום הולדת שמח.